אחר כך כדי. ולאה נכנסת למקרר. לא כל כך טוב, ניתן לסבור. ומה היא מצאה בפנים? היא עושה כמה דברים באותו יום. זה מה? ימי. זה? זה. אני אגיד לך. את זה? עוד משהו מעניין, עגבניות, אולי יצא מזה משהו. את רוצה כזה, אני אתן לך כזה, מחכים לך. תחכי עד מעמתת צהריים, ואל תקרי, בסדר? בואי נכנס עכשיו כמה רגעים למקפיא, שיהיה לנו... פשוט הוצאתי את הכל למקפיא.